מי היה מאמין שבמרפסת צפונית, בלי שמש ישירה בכלל, בסוף נובמבר, ממש תחילת דצמבר, יהיה לנו שיח עם עגבניות כאלה, יפהפיות, שכבר שתול באדמה 4-5 חודשים, וכל הזמן מייצר לנו עוד ועוד ועוד גלים. בואו שנייה. שיח עגבניות. שרי. בואו נעשה טעים, חבל על הזמן. אגב, זה לא הזמן לשתול עכשיו. את העגבניות מומלץ לשתול אותן מיד בסוף החורף באבי, ואז לקבל את השישה חודשים של הפריחה, של הגלים של הפירות. אבל זו עגבניה שאפילו לא קיבלה הדליה, והיא כל הזמן מוציאה לנו עוד ועוד ועוד פירות מגרעין אחד שנמחץ. לפעמים זה יוצא טעים, לפעמים זה לא יוצא טעים. זה ממש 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 טעים. העגבניה במרפסת צפונית בלי שמש ישירה, אז שלא יספרו לכם סיפורים, מצליחה, ולא רק מצליחה, כל הזמן מביאה עוד ועוד ועוד פירות. תזכרו את זה באביב הבא, לאלה שאין אין שמש ישירה ועדיין רוצים ליהנות מפירות, אז דווקא העגבניה מצליחה בצורה יוצאת דופן ויפה מאוד.